המלאכית בת הארבע. כשנכנסתי לבקרה בדירת אביה, מיד ביקשה לשוחח עם אמא. אמא, היא אמרה, זוכרת שאתמול אמרתי לך שאני מתגעגעת לסבא? אז הנה, הוא בא לבקר. מיוסר מרוב תמימות ויופי, כמו מחט של מצפן טולטלתי לכל כיווני הרוח. נחלי מים שטפוני, ציפורים נשמעו באמירי ראשי. גלעין אהבתי צימח ענף נוסף. חלום העלה חיוך בחלון חיי. זאת השירה הנפלאה של רון. שירה נהדרת. תודה.